שלום לכולם, המדריך הבא אנחנו נלמד איך לצלם את המסך בעזרת תוכנה שקוראים לה קם סטודיו. אז דבר ראשון, אנחנו נפתח את הדוכן ואנחנו ניכנס כאן לגוגל, רק שנייה, נפתח את גוגל ונכתוב כאן נכתוב קומפיוטר אוקיי, ניכנס כאן לתוצאה הראשונה, קומפיוטר מחשבים, וניכנס כאן לרשימת תוכנות להורדה. נכתוב כאן לחיפוש קם סטודיו ונלחץ כאן להורדה, נפיל את המסך, ובשביל להוריד את התוכנה, זה כמובן הדף של קם סטודיו. אז אנחנו, כדי להוריד את התוכנה, אנחנו נרד כאן למטה, דאונלוד לינקס. אוקיי, עכשיו שימו לב, יש לנו כאן את קם סטודיו 2.6, ויש לנו כאן וידאו קודק V1.4. אז אנחנו נצטרך להוריד את שניהם. עכשיו, אני אראה לכם רק את הקישור, אני לא אוריד את שניהם כי אני כבר הורדתי, ואז אני אראה לכם איך להשתמש בקם סטודיו. אז קודם כל נלחץ כאן דאונלוד נאו, נגלה את המסך שוב, וכמו שאתם רואים כאן כתוב You done well start in one sectors. אוקיי, אחר כך תעשו או run או save, מה שאתם רוצים. אני מעדיף run כדי שיתקין לנו את זה, ובשביל להתקין תעשו את כל הנקסטים, תעשו גם את I accept ותעשו install ואתם הורדתם. אוקיי, עכשיו אנחנו נצא מזה, ואת הדבר השני אנחנו צריכים עכשיו להוריד את המקודד, וגם אחר כך אנחנו נסביר לכם למה אנחנו צריכים את המקודד. אז תראו, אנחנו נלחץ כאן דאונלוד נאו, שוב במקודד גם יש לנו אותו קישור, כמו שאתם רואים כתוב אותו דבר, You done will start in. אוקיי, בסדר, ואז תעשו save כי זה המקודד, זאת אומרת שזה תקיעה. אז אוקיי, אנחנו יוצאים מהדוכן כבר אחרי שיש לנו את התוכנה, ואנחנו כאן ניכנס לקם סטודיו רקורדר, רק שנייה, ניכנס לזה, זה נכנסתי, אבל לא משנה. תראו, אנחנו כדי להקליט, אנחנו נלחץ כאן, כדי לעצור לשנייה את הסרטון אנחנו נלחץ כאן, ובשביל לעצור את הסרטון לגמרי אנחנו נלחץ כאן, ויש לשמור את הסרטון שאנחנו עוצרים אותו, יוצא לנו דף של שמירה. ותראו, קם סטודיו לא מאפשר לשמור קובץ ללא שם, אז תעשו את השם ואז לשמור לכם. עכשיו, יש לשנות שני דברים בקם סטודיו. אחד, ניכנס כאן לג'אדג'מנט, ותראו, אצלי זה פול סקרין, זאת אומרת שזה יצלם לנו את כל המסך, אבל אם אנחנו נעשה רדיאן זה יצלם לנו רק במרובע אחד קטן. אז בשביל לצלם את כל המסך אנחנו נעשה כאן פול סקרין. הדבר השני שיש לנו לשנות, ניכנס לאופציונס, ואנחנו אתם שאתם תורידו את התוכנה, אתם תקבלו את זה מתמונות רקורד אדיו. אז תעשו, אם אתם רוצים להסביר משהו לגבי באמצע הסרטון, אז תעשו רקורד אדיו for מיקרופון. אז ככה אנחנו מצלמים את המסך. אז אני מקווה שנהנתם, ביי.